שיר השירים אשר לשלמה, ישקני משיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמרה, על כן עלמות אהבוך, משה חן יחרך נעוצה, הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, נזכיר את נודיך מיין ושרים אהבוך, שחורה אני ונבא, בנות ירושלים כעולה קדר, קריות שלמה. אל תראוני שאני גררות, שזפתני השמש ביני ימיני ררובי. שמו לי יותר את הקרמים, כרמי שלי לא נטרתי, אגידה לי שאהבה נפשי. איך תראה, איך תרביץ בצהריים, שלמה יקירותיה, על עדריך וריך, אם לא תדעי לך יפה בנשים, צאלה בעיק ועצון, נורד גדיעותייך על משכנות הרועב. לסוסתי בערך וברו, דמיתי חייתי, נבוא לחייב התורם, צוואר בחרוזים, תורז זהב נעשה לך, עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו, נרדי נתן ריחות, צרו אמור דודי לי, בן שדי עלי, נשקול הכופר דודי לי, בחרמי אנגלי, הנה חפה רעייתי, הנה חפה עינייך יונים, הנה חייפה דודי אבנאים אמרזנו רעננה, קורות בתינו ארזים ראיתנו ורוטים.